כן. קודם אמרת על משהו על איכות רגשית? כן. אז מעניין אותי. למה זה מעניין אותי? כי בדיוק שבוע שעבר... לא משנה למה. מה מעניין אותך קודם כל? חסמים רגשיים. אוקיי. ואם תשאול איזה חסמים רגשיים, זה מה שמעניין אותי. מה מעניין אותך עליהם? מה אתה רוצה לדעת? פשוט רפלקסולוג עשה לי, התחיל לעשות את זה, לעשות לי את זה. נכון, ו? והוא, תוך שנייה אמר לי שיש לי... חסם רגשי. הוא אמר לי עוד כמה פעמים, אבל... לא, גם כזה, נכון, גם חסם רגשי, כן, ומה אתה רוצה לדעת? למה נתפס את זה? כי הוא צודק, בתכלס. אני יודע שהוא צודק. גם אני הייתי אומר לך ש... דרך אגב, גם רפלקסולוג יש חסם רגשי, אתה יכול להגיד לו את זה. היית אומר לו, אני בלי לעשות לך לחיצות, אני יודע שיש חסם רגשי. אתה מכיר מישהו שאין לו? אתה לא צריך בשביל זה, בלי זה חלט. דרך אגב, יש לו חסם רגשי גם בכל התחומים. שיבדוק שהוא ימצא אותו. אז מה אתה רוצה לדעת? זה יחסי, תמיד. נכון, יפה. מה אתה רוצה לדעת? מה השאלה? תשאל שאלה. איך מתמודדים? איך... מה זה אומר בעצם בחיים? איך מתמודדים? יותר נכון. איך מתמודדים עם זה? איך מתמודדים עם? עם חסמים רגשיים. יפה. שאחד הדברים שיפים פה במפגשים, אחד הדברים, זה התמרון בין היחסי למוחלט. עכשיו אנחנו מדברים ביחסי. לפעמים אנחנו מושכים למוחלט, לפעמים מושכים ליחסי. עכשיו אנחנו מושכים ליחסי. אז מה אתה שואל? שזה גם כן מסוג של מיומנות. יש כאלה, הוא לא יודע, הוא נותן לך תשובות רק במסודותי. עכשיו ניתן תשובות ביחסי. מה אתה שואל בדיוק? איך משתחררים רגשית? כי זה הפך מחסם רגשי, זה הפך משתחררים. איך אפשר להשתחרר מבחינה רגשית? עכשיו, מה לדעתך אני הולך לשאול אותו? מה זה משתחררים? לא. לדוגמה, אני אומר תגדיר. אתה בורח לאבסטרקטי, איך לי חסמים רגשיים, איך אני מתגבר על החסמים, זה אבסטרקטי. אוקיי. לא, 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 תגדיר לי בדיוק מה החסם, איפה הוא מתבטא, למה הוא מופיע, ואז נראה איך הופכים אותו. אם אני עכשיו מושך אותו למוגדר, תגדיר. זה כמו מישהו בא לרופא, אומר לו, דוקטור, כואב לי, מה התרופה? אולי איפה כואב? טוב. אז יש שתי פתרונות. דוקטור, כואב לי, מה לעשות? תרוג את עצמך, לא יכול לך יותר. זו התשובה של המוחלט. צא מהשכל, אין בעיה. מה אני ארוג את עצמך? השתגעת? לא, מה פתאום? תגיד לי רק איפה כואב, אני דרך את הפתרון. אם תראה שאין פתרון, אז או שתחיה איתו, או שתרוג את עצמך. ואני אומר, זה אותו דבר, אם תראה שאין פתרון, זה לך שתי אפשרות, או להרוג את עצמך, או לחיות איתו. אוקיי. אז מה אתה אומר? נגיד, ניסית להיות סופרמן, לא הצלחת. אז או שתתרגל לחיות עם זה, או שתעלים את עצמך, או זאת תהיה למה. למה שלא, יש לך חסם רגשי, ובנקודת המבט שלי כרגע, יש לך חסם רגשי להגיד את זה, כאילו... איך? לא, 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 זה תסתכל. רגע, חכה. סליחה, אתה מדבר איתי? בזה שהוא פושטק, זה אומר שהוא פושטק. אתה תהיה פושטק כמו. עכשיו תסתכל. ואני לא אומר, יש לי חסם רגשי. אני יכול להגיד לו, תקשיב, לך לאין שכל, סגרנו את הדיון. אבל אני רוצה למשוך אותו לכיוון של השכל. הוא שואל שאלה את השכל, הוא לא תביא אותי לאין שכל. לא משנה, אני חושב שזה הזדמנות דווקא עכשיו, מה שהוא מדבר איתך. דעתי גם זאת הבעיה שלי, שאני חושב הרבה. וזה גם מה ששאלתי אותו בסך הכל, ומה שאלתי אותו, תגיד מה החסם רגשי. כן, אבל אנחנו נשתתק. אז אנחנו נציע לנו את המידע, בעינויים. וגם משוחד, שחרר אותך. כן, אין לי דוגמאות פשוט, כן, אין לי... רגע, רגע, סליחה, יש לך חסם רגשי? כן. אתה יודע שיש לך חסם רגשי? איך אתה יודע, אולי אין לך? איך אני יודע? אולי אין לך שום חסם רגשי, איך אתה יודע שיש לי? כרגע אני יודע, כי אני זוכר שיש לי, אבל לא יכול להגדיר אותו איפה הוא נמצא בדיוק. מתי נתקלת בו? לא, מתי נתקלת בו? תסתכלו את האסטרטגיה, בן אדם שואל אותו מה החסם, לא יודע מה החסם. אוקיי, מה עושים? אתה נתקלת בו, זה בעצם לשאול אותו מה הביטוי של החסם. בדרך הביטוי של החסם נמצא את החסם. אני אומר, תגדיר את החסם, תגדיר את הבעיה, לא יודע. אוקיי, תגיד לי איפה הבעיה מתבטאת, בדרך זה נגלה מה הבעיה. אסטרטגית, כן. ועם חלץ פקעתי. חלץ. וואו, פנדל, ו... אני צריך לחשוב שאתה דומה. תראה, אמרת שאתה יודע שיש לך חסם מגשים, איך אתה יודע? בתקשורת שלי עם אנשים, שאני... מה לדוגמה?
המטרה שלנו זה קודם כל לדעת מה החסם. קודם כל צריך למצוא אותו, לדעת איך קוראים לו, מה השם בטלפון, אחר כך עוד נעשה איתו. בוא נאמר שקשה לזהות את זה עליי, אבל אני מודע לזה. דרך אגב, לא מזהים את זה לך, שלא לך, לא מזהים. מי שרואה אותך ברחוב, הוא חושב שאין לך חסם. אני יודע, וגם חברים שלי אפילו לא מזהים, כי יש לי שיטות... אני יודע, שיטות מניפולציה כאלה של הטעיה. כן. שזה משפיע כל כך חזק, שאני כבר רגיל לה ביניהם. ואז אתה כבר לא מוצא את החסם, כי אתה כאילו מתק כבר את עצמך שאין לך חסם. כן, אבל אני יודע שיש לי חסם. נכון. אז איפה הוא מתבטא? בתקשורת עם אנשים. לפעמים אני מעדיף לא להגיע למפגשים מסוימים, במסוימים ספציפיים. כי? או לפגש מוחות ספציפיות, וגם. תשים לב שאתה עושה הרבה דברים חוץ שמתת לי דוגמה. כן, כי אין לי כרגע דוגמה ספציפית, יש לי דוגמה... בעיה ספציפית יש, אבל דוגמה ספציפית אין. באופן כזה, אוקיי, אתה רוצה תשובה? איך נפטרים מחסם רגשי? מוצאים אותו, מגדירים אותו, מגלים למה הוא קיים, ואז בודקים האם הסיבה שהוא קיים היא מחויבת או אפשרית, אם היא מחויבת אין פתרון, אם היא אפשרית מעיפים אותה. עוד פעם, ברגע שיש חסם רגשי, שלב ראשון, להגדיר אותו. מה החסם הרגשי? ואם לא תמצא אותו, אתה תתקע איתו. מה החסם הרגשי? אחרי שמצאת אותו, צריך לגלות למה יש חסם רגשי, שזה בעצם לשאול האם הוא אפשרי או מחויב. לשאול למה זה בעצם לשאול אם הוא אפשרי או מחויב. נכון, הטיפה זו. יש לי דוגמה, נפל לי דוגמה. רגע, אבל שים לב לזה. לשאול למה זה בעצם לשאול האם זה אפשרי או מחויב. ואז אם תגלה שהחסם הרגשי הזה הוא מחויב, אז הוא מחויב. אין פתרון, אין גדול. אם הייתי חושב ככה, אז לא הייתי שואל. אני בטוח שיש לו פתרון. אני רק לא יודע איפה... אז בוא נמצא אותו, אז קוראים לו, מה? מה הטלפון? יש לי דוגמה. אנחנו נמצא אותו עכשיו. אני לא אוהב לרקוד, אבל אני לא רוקד אף פעם. סתם, אני חושב שיש מסיבת ריקודים, אז אני לא ארקוד. לא, אני נהנה מהבינוי והכל, אני פשוט לא אלך לרקוד. אבל אתה חווה את עצמך שאתה רוקד, למרות שאתה לא רוקד. כאילו, אתה יכול לדמיין את עצמך בריקוד, למרות שהם אומרים לך קום, אתה לא רוקד. לא במאה אחוז, זה מה שחסר לי פה. לא במאה אחוז, מה? לפעמים נגיד, אני מת לרקוד, אני רוצה לרקוד, ואני לא, בחורות מזמין את הרקוד, נושכות אותי לרקוד, אפילו במסיבות שרק ריקודים, לא סתם איזה דנסור שאתה לשבת וזה, שם אני הכי נהנה, כי אני יכול לשבת ולא לרקוד, ולא יודע שאני לא אוהב לרקוד. או שהם בגלל שקוד. לא, לא, הבנו, הבנו. נו. זהו. אוקיי. הבנתי, אז אתה אומר נגיד שאתה חווה שיש לך חסם רגשי כלשהו והוא מתבטא לדוגמה כאשר מישהו אומר לך בוא לרקוד אפילו במקום שאמורים לרקוד ובאת כדי לרקוד ובכל זאת אתה לא רוקד. זאת אומרת יותר גרוע מזה כשאתה בבית אתה אומר, אני אלך לשם, אני ארקוד, אתה אומר, אני באמת את עצמך רוקד ואתה נהנה מהרעיון, אז אתה מגיע, אומר לך, בוא לרקוד. לא רוצה לרקוד. אז אתה יושב על הכיסא, ואתה מדמיין את עצמך רוקד ואתה נהנה. אז אומר לך, בוא לרקוד, לא רוצה לרקוד. ואז אתה חוזר הביתה, ואז אתה אומר, איזה כיף היה כמה רקדתי, ואז אתה אומר, לא, אבל לא רקדתי. זה לא במאה אחוז, אני גם הולך לרקוד. אתה כאילו מדמיין שאתה רוקד, אתה מתחבר לך ואתה לא רוקד. לא מתחבר לריקוד. אני נהנה מדברים אחרים, אבל לא מהריקוד, שאני אצלח קצת. אבל אמרת שאתה נהנה גם לרקוד. אני נהנה לרקוד כשאני רוקד. כן. אבל אני בדרך כלל לא ארקוד. בוא נדבר, אז למה אתה לא רוקד? בוא, רגע, בוא ניתן דוגמה ספציפית. תאריך ושעה. איזה תאריך? יום שני. שעבר. שלשום. השבוע. נכון, הייתה את הרבה. הכי ספונטני. יום שני, איפה? מה המקום, איך קוראים למקום? לא משנה. X. למקום קוראים לא משנה. איזה שעה זה היה? ב-12. למה אני שואל אותו? מקל אותו ב... ככה זה הופך יותר מוחשי. ככל שהוא ייתן יותר פרטים, זה בעצם סוג של דימן מודרך. אני מדמיין... בוא נדמיין את המקרה הספציפי. אוקיי, שעה 12 בלילה, כן? אז, ואז מה? ניגשת מישהי. מישהי? או סתם? לא. לא נתחיל, מה היה ב-12? זה... נגיע חצות. כן, הלכנו אחרי כשם... הקרקרה הפכה להיות דלעת. היה הרבה יותר גבוהות מבנים. ובתחילה ישבנו בזה. היו דרך אגב. היו, כן.
לא, היו יותר בנות ובנים. זה היה יותר רע. כן, אוקיי. באותו זמן היה. נניח. היה מצב שבו היו. כן. נו? וזהו, ואז באתי חבר שלי שהוא דווקא, הוא גם הרבה... מקצוען. כן, הוא מקצוען. אני יודע, אני יודע. לא, לא, לא. לא, לא, לא שהוא מקצוען, אבל ביחס אליך. לא, זה לא הפריע לי, כי אני יודע שהוא לא מקצוען. זה לא... אתה יכולת להעלות שהוא איך שאני... לא, באתי להגיד שהוא... לא, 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 לא משכתי לשם. באתי להגיד שהוא מקצוען, הוא כן, בעניין. כן, נו? וזהו, היו שם הרבה, כאילו כולם רגידו שם. נכון. ואני פרחתי לזה שעבר ומתחיל לשתות. נכון, כאילו אתה לא שמת לב שרוקדים. כן. נו? אז מה קרה? לא, המשכתי ככה עד סוף הערב. כל שני ילד, רצית עדיין מה תשים, אתה אומר, זאת טובה, זאת טובה. בראש שלך, כאילו המחשבה הזאת בראש. אומר, קום, איך תרקוד? לא, הוא אומר לי גם. אה, הוא אומר לך. אבל אני ברור, אני רוצה, ואז יש לי איזו מוזיקה טובה, אני בא מתקרב, ואז אני חוזר. למה? כי אנשים שהם עובדים, הם עובדים משהו אצלם, ואני לא יודע לבטא את זה בקומות שלי. כי בגלל חסם אנשי. אוקיי, אנחנו עכשיו מנתחים אותו. אתה טוען שאנשים שרוקדים... הם מבטאים משהו, בגלל שלעצם הדמות שלהם, כל אחד רוקד בסגנון שונה, כי זה מבטא משהו אצלו. מבטא משהו בסגנון שלו, בחיים שלו. משהו שעובר לו בראש. מעניין מה שהבאת, הבאת תיאוריה מעניינת. הבאת תיאוריה מעניינת. תיאוריה מעניינת. אתה בעצם אומר שבריקוד, בעיניך הריקוד זה דרך לבטא משהו. כן, ריקוד אנשים מבטאים משהו אצלם. את המשהו הזה אני לא יודע לבטא בתנועות גוף. קשה לי לבטא את זה בתנועות גוף. מה קשה לך לבטא? איזה דבר, איזה רגש בתוכך קשה לך לבטא? אם היית רוקד, נגיד שהיית לבד, רוקד לבד בחדר, מה היית מבטא? כל הסוגים. מה, אוקיי, איזה רגשות קשה לך לבטא ליד אנשים? עכשיו דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד שהוא שם אנשים, והוא שואלים אותך, מה אתה מרגיש? מה היית אומר? תסתכלו, במקום לבטא את הרגשות דרך הריקוד, הייתי אומר, אם היו שואלים אותך מה אתה מרגיש, זה כאילו כמו, אם היו מנסים לשלוף את הרגשות דרך שאלה ולא דרך ריקוד. מה היית אומר? נגיד שעכשיו היו עושים שם עוצרים את הריקודים, וכל אחד שואלים אותו מה הוא מרגיש. הוא שואל לך, מה אתה מרגיש? מה היית אומר? התלהבות. אוקיי, התלהבות. עכשיו, האם יש לך בעיה שידעו שאתה מרגיש התלהבות? לא. זאת אומרת שאם בריקוד... הוא ימצא עליי גם בלי קשר. נכון, אנחנו יודעים את זה כבר, כי אתה גם יש לך את ההטעיה, את המניפולציה. זה חלק מהביזנס. שאתה גם עושה כאילו אתה זה, למרות שיש גם הפוך. כאילו אתה רק בהתלהבות. תתרכז עוד פעם. עכשיו אתה נמצא במקום שקוראים לו X. שקוראים לו לא משנה. ועכשיו לא, אני אגיד לך למה אמרתי X זה לא משנה, כי לא משנה שתי מילים זה ארוך. X זה יותר קצר. אוקיי. נמצא במקום שקוראים לו X. וב-X הזה שואלים אותך מה אתה מרגיש, ואתה אומר אני מרגיש התלהבות. עכשיו יש לך בעיה שכולם ידעו שאתה מרגיש התלהבות? אוקיי. עכשיו אם היית יודע שבריקוד אתה מבטא רק התלהבות. הייתה לך בעיה לרקוד? נראה לי שאני לא נטוח. תעצור. יש לך בעיה שידעו שאתה חווה התלהבות? לא. אם בריקוד היו חווים רק את ההתלהבות שלך, לא שום דבר מעבר. הייתה לך בעיה שידעו, אתה אמרת שיש לך רגש. שווה, לא, דוגמה. לא, נתת דוגמה. אתה אמרת נגיד שבריקוד מבטאים רגש שאתה לא יודע לבטא אותו בריקוד או משהו כזה. תראה, אתה מבחינתך אמרת שריקוד פירושו דרך לבטא רגשות. זה מה שאמרת. זה נכון? אתה אמרת אנשים בריקוד מבטאים את מה שאמרת. אצל אנשים, אצל אנשים. אצל אני לא יודע איך זה, כאילו, זה פשוט... אתה מפחד אולי שדרך הריקוד שלך יחשבו שאתה מרגיש משהו שאתה לא רוצה שיחשבו שאתה מרגיש אותו. למה יכול להיות? אגב, אולי זה נוגע לדור. רגע, אחד. לא. כשאומר... רגע, אנחנו תכף נוציא את זה ממנו, אל תראה. כשאומר, בזמן, זה קטע מצחיק שאתה סביר. זאת אומרת, שאני יודע שאנשים מבטאים משהו. כן, אני הגעתי גם את זה, נכון. זה עובדה, מה זה לא עובדה. תקשיב. אל תוביל את המוח. טוב, בסדר. כן.
אתה צריך להתחיל לדעת איך עובד העולם, זה עובדה, וככה זה עובד, אל תשאל שאלות, לא כל דבר שאלות, מי אמר, מה זה מי אמר, ככה זה עובד, מה אתה לא יודע? זה עובדה. אוקיי. בואי, נצחק על דברים. בסדר, עובדה, מה, אתה יותר טוב, זה שאתה בטוח שהוא שאלת, זה שאתה בטוח שהוא אמר את זה, זה אתה כן בטוח. אני לא בטוח, אני שמע, אמר. אז למה אתה מדבר? אם אתה, אז זאת אומרת, אבל זה עובדה שהוא אמר את זה. אז גם הוא אומר, עובדה שזה מה שהם מרגישים. אתה יודע מה שהוא אמר, אתה רק זוכר. אתה אומר, אז זה עובדה, אז גם הוא אומר, זה עובדה, זה לא דבר. אוקיי, אני עכשיו אומר, מבחינתך, בריקוד מבטאי הרגשות. נכון? זה אמת עד כאן? זה חניאלי, כן. אני אגיד לך מה אני הבנתי ממך. מה שאני הבנתי זה, מה שאני הבנתי, אולי אני טועה, אני אגיד לך מה הבנתי לסמך מה שאמרת. אתה מבחינתך חווה רגשות מסוימים, שאתה לא רוצה שאחרים ידעו שאתה חווה את הרגשות האלה, לא את כל הרגשות, יש חלק מהרגשות שאתה מרגיש. אני אגיד לך מה אולי זה, הרבה רגשות אני לא חווה פשוט מאוד. או אתה מעדיף להדחיק אותם, אתה מעדיף להדחיק אותם. לא יודע מה להתחיל, אני חושב יותר מאשר... אני אתקן את זה אחרת, אני אסגן את זה אחרת. אתה לא רוצה שאנשים יחשפו למצב הרגשי שלך. לא יודע. אז למה אתה לא רוצה? לא יודע לי זה בכלל. אז למה אתה לא רוצה? כי אני לא... הוא לא מודע לרגשות שלך. רגע, תן לי עצום. אז למה אתה לא רוצה? אני צריך שבסוף גם הוא יבין אותי, לכן אני מנסה לקרוא לך את המילים שלו ובין משתמש. לא, בין ה... אולי קשה לי, קשה לי להוציא רגשות. זה סוג של חסימה רגשית. שמה? אוקיי, שקשה לך להוציא רגשות. כן, יכול להיות מצליח כאילו. כמו כל המיות. אמרת את זה לפני כמה דקות, שיש רגשות שאפילו... שיש רגשות שאפילו לך קשה לחשוב שאתה מרגיש אותה. קשה לך לבטא את הרגש הזה אפילו עם עצמך. יכול להיות. אוקיי, אז בוא נחשוב אותם. ריקוד...